לך אליהם, לך אליהם, לך אליהם. זה דל... איך יוסי? יוסי, יוסי, זה דלת אחד, דלת אחד. אין על דלת אחד, בזכות המורה, זאתי, בזכות המורה של דלת אחד. רגע, תמונה, תמונה, תעמדי, שרית, שרית, תעמדי תמונה. תסתכלו לפה, חבר'ה, תמונה, חבר'ה. שרית, לפה, לפה, לפה. חבר'ה, יוסי לא שמע, היום יום הולדת.